אוהבים פרסום, אז הגעתם למקום הנכון. אני גורי אלפי ואני אלמד אתכם איך להיות פרסומאים אמיתיים ב-300 שיעורים פשוטים. כמה? פחות, בפחות. הנושא שלנו היום הוא עתיד הפרסום. עתיד הפרסום! אנחנו אמורים עכשיו לדבר על העתיד של הפרסום. איך את מעדיפה לעשות את זה? עכשיו, זאת אומרת, שנחכה פה כמה שנים ונראה מה יקרה, או פשוט נדבר על זה תיאורטית. נראה לי שנחכה. בימינו נשים חטובות וגבוהות אין האידיאל, אבל מה את חושבת שיהיה אידיאל היופי בעתיד? אוי, אפשר לחשוב על זה שנייה? בטח. אוקיי. אם נחשוב על זה מספיק זמן, נגיע לעתיד. ואז נראה בעצמנו. זה גם מכני וגם אורגני, וזה בגלל ההתחממות הגלובלית. זאת אומרת, או שיהיה עידן קרח, ואז היא מוכנה עם הפרווה, או שהקרחונים ימצאו, ואז, זאת אומרת... זה מתאים לכל העונות. זה מתאים לכל העונות. בעתיד, איזה עוד שמות יצטרפו לגליקמן, נטלר, סמסונוב, והאם יהיה קל להגות אותם? לא. זה הקטע שלנו. אצלנו כל שם צריך להיות יותר קשה מהקודם. האם יש איזושהי תכנות שמזרחי יצטרף אליכם? וואו, אתה יודע מה זה עושה לשם? למרות שזה יכול להיות נחמד, נניח גליק... Our company... Because this scratched the ice. מה אתה עושה עכשיו? אתה מזבזב ל... לא עשיתי כלום. עתיד הפרסום. העולם הולך לכל המקום הזה של מדפסות תלת מימד. ובעתיד הרי נוכל להדפיס הכל. אז למה לא מפרסמים בעצם רק מדפסות תלת מימד? כי הן עושות הכל. קודם כל, הן לא עושות הכל. DNA? מתקרב לזה נורא. DNA זה לא בעיה, DNA... אז אתה אומר לי עכשיו שאני יכול לקחת את ה-DNA שלי, לשים את זה בתוך מדפסת תלת מימד, ואז אתה יודע כבר למה אני חותר פה. אקשן אחד על אחד עם עצמך. היה איזה מישהו כזה בגרמניה שניסה לעשות את זה. מנגלה? או. אבל לא אמרתי כלום. עם מדפסת תלת מימד? למה בעצם אני מדבר איתך? אני יכול לדבר עכשיו עם מדפסת תלת מימד. שלום למדפסת תלת מימד. היית אומרת שהיוזמה האנושית קרובה למיצוי היכולת שלה? פייפר ג'אם, פייפר ג'אם, פייפר ג'אם. זה קצת מוזר כי את לא אמורה לעבוד על נייר. שיט, חשבתי שזה יעבוד. עכשיו יש קאט ושנינו עם זקן. את מפחדת שיחליפו אותך בעתיד ברובוט? לא יצא לי לחשוב על זה עוד. זאת אומרת, נניח אם מישהי שממש נראית כמוך, אבל היא בעצם רובוט, ואת תעשי כל מה שיבקשו ממך, זאת אומרת, כל דבר שהבעלים שלך יבקשו ממך. גם להיות עם עוד דוגמנית רובוט, זאת אומרת, לצורכי פרסום, כמובן. בקיצור, האם היית מוכנה שמדען מטורף יהפוך אותך לדוגמנית רובוט ראשונה בהיסטוריה? רגע, מה? תקן אותי אם אני טועה, אבל הגירויים סביבנו כל כך גדולים, והפרעות קשב והריכוז נהיות שכיחות, לא כדאי להתחיל לפנות לקהל הזה של הפרעות הקשב והריכוז? היום כולם יפות קשה. זהו, סליחה, אני ממש לא הבנתי מה אתה אומר. בדיוק הכנתי פרסומת בנושא הזה. כשאתה באמת אתה, חתל טוטוטול פריך, מזגנים זה כן. הצבע חום, מילים של חוכמה. אוהב, הכנס כאן שם מוצר. עוד דבר אחד, אני אשמח לשים רק את המשקפיים שלך. בבקשה. שבאיזשהו שלב גם נראה אותי מסתכל דרך זה. אוקיי, גלאס, פיניש אינטרוויו, קיל אינון.